שלום, ברוכים הבאים, מה נשמע? אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. עוז פה מאחורה מחבר אותי לאוזנייה, כי עדיין אין לי אוזנייה, אבל אנחנו מאוד מאוד רגועים, אנחנו בקול, אנחנו במצבי לחץ, עוז זה נקרא לי לדעתי, זה נפתח, וכשיורים אנחנו נרגעים, זה אנחנו, כאילו ככה גדלנו מגיל ינקות בעיר העתיקה, ככה אנחנו זוכרים את עצמנו. רבותיי, תראו מי התקמצו ובאו, במיוחד בשבילכם, בני ציפר! שלום. מה, אני צועק, בני וזה, ובכלל כל מנות חלושה. רבר, זה בני ציפר. זהו. אז מה קורה? זאת אומרת, תמיד אתה שואל אותי מה קורה. מה קורה? אז זהו, אני רוצה לבשר. שבלילה, בלילה שעבר, גמרתי לתרגם רומן של מדאם דה לפייט, סופרת מהמאה ה-17. זה אחד המבצעים הגדולים ביותר שעשיתי בחיי. רומן מהמאה ה-17. סליחה על השאלה, אתה יודע, זה הרומן הפסיכולוגי הראשון. כמה עמודים? זה לא הרבה, זה בערך 300 עמודים. וואו. אבל זה משהו קשה, קשה, קשה. אחרי זה אתה, אני יכול לקבל תעודה שאני יודע צרפתית על בוריה. די, זה לקבוע לתה, למות. בקצת שהצרפתי לא, אני אומר את זה, אגב, אני לא אומר את זה כדי השוויץ, אלא להגיד שבזמן הקורונה יש המון מה לעשות. אתה יושב בבית, אז תנצל את הזמן שלך. תגיד, ביבי הוא אינטלקטואל, נכון? ברור, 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 ברור. הרי כולם זוכרים את הסיפור הזה שהוא נסע לוושינגטון, שהוא חזר מוושינגטון ונרדם עם הספר על ידו. ואני, האדם היחיד שבדק מה הספר הזה שהיה, היה אני, אנוכי, והתברר שזה היה ביוגרפיה של וושינגטון. ואז כתבתי על זה פוסט שאמרתי שזה מתאים בול לביבי, כי וושינגטון כביבי היה אדם שהחליט הכל לבד. ואמריקה לא יצאה כל כך גרוע. מי עוד אינטלקטואל בפוליטיקה הישראלית? שרה היא באה ממשפחה אינטלקטואלית. אמרת הכל יפה. יש עוד אינטלקטואלים בפוליטיקה הישראלית? לא ברמה של ביבי. ביבי זה פשוט מדהים. לפיד הוא אינטלקטואל? לפיד תרגם, לא, האמת שלפיד, למרות שאני לא אוהב אותו אישית, הוא תרגם את ספרים מאנגלית, הוא כתב ספר, אגב, ספר ממש טוב. הוא כתב שורה של ביוגרפיה, מין אוטוביוגרפיה של אבא שלו. אבל הוא אינטלקטואל בעיניך? הוא לא אינטלקטואל, כי הוא פשוט מכר את נשמתו לפוליטיקה. טוב, אוקיי, בסדר. דיברנו יותר מדי. רבותיי, נמצאת איתנו איילת שליסל. תראי כמה מחיאות כפיים את מקבלת. אני מתרגשת. עכשיו, בעצם, מי אתה ילד שליסל? בואי תספרי לנו, מי שיושב פה פעם ראשונה, נהוג שהוא מספר את קורות חייו עד הרגע שהוא יתיישב פה. כן. וואו. אוקיי, אז אני... יש לך דקה על העניין, כן. קוראים לי ילד שליסל, אני תושבת אריאל, גרתי בנצרים לפני הגירוש. וואו, נצרים זה ארדקור. בהחלט, זה משהו שלא עוזב אותך אף פעם, לא משנה כמה שנים היית שם. ואחרי הגירוש עברתי איתם לאריאל, היום גרה איתם הגרעין לאריאל. הגרעין עבר לאריאל, כן. כן, חלק מהגרעין. ומבחינת תקשורת התעסקתי, הייתי כותבת בשבי, עורכת של גילוי דעת, והיום התעסקת ביחס הציבור. אוקיי, טוב, ברוכה הבאה, תהני. נמצא איתנו... מה, סליחה? נמצא, כיף להיות פה זה. בכיף, בכיף. אבי גרינצייג, רבותיי, נציג המגזר. רואה, יש לנו היום הרבה על המגזר לדבר. כן, יותר מדי לצערי. אני אישית כבר התארגנתי אתמול לסגר, קניתי ערימת ספרים. אני מצויד, שבועיים בבית בלי לצאת, אחר כך נדבר, אני אהיה גם אינטליגנט קצת יותר, אולי נוכל... לא דיברנו על אינטליגנט, לא דיברנו על אינטליגנציה, דיברנו על אינטלקטואליות. אולי בני יוכל לתת לי ציון, אבל כן, המגזר לצערי המגזר על המוקד, בניגוד למגזר אחר שאף פעם לא עולה על המוקד משום מה, אבל התרגלנו. אני מדבר גם על העניין הזה כמובן, ובפינת השמאלני המוקד והמוקה, קבלו את ג'וש בריינר, המכונה סליפי ג'וש! אפרופו סליפי ג'וש, אני שמעתי שג'ו ביידן הוא נשיא ארצות הברית, אתה שמעת על הדבר הזה? יש שש שבועות כאלה. אני שמעתי שטראמפ עוד פעם הפסיד היום, שמעת על זה? מה, לא סגור עדיין. לא סגור עדיין, אתה עוד נאחד, אתה עוד מתפלל לתוכח... ואנחנו מתפללים שדונלד בן פרד ינצח. מתפלל גם שיקרה נס, יכול לקרות אותו. אתה יודע מה יהיה הנס? נו. שכל הפייקים וההתחננויות שלו בפני המושל, שגובלות בעבירה פלילית, למצוא קולות משום מקום, אולי הם מתקיימו. לכן אני אומר לך שחשוב שמערכת המשפט תמשיך לעבוד. כל הזמן. אבל זה מעניין. כל הזמן שתמשיך לעבוד. למה אתה כל כך רוצה שהוא ייקשל? הרי אתה, הרי הוא עשה כל כך טוב מישראל. אני יכול להבין שהאיראנים מתלהבים, שהסינים מתלהבים. מה אתה חוגג? אצל הביביסטים כל דבר זה או כלום או איראן. ואצל הביביסטים. איך זה אצל הביביסטים? אצל אלה שרק לא ביבי. טוב, נדבר גם על זה. רבותיי, תודה, תודה, תודה. אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם. איפה הפטיש? איפה
השנייה, איפה זה? אי אפשר, אי אפשר להמשיך ככה. טוב, יאללה, בואו נתחיל. ישראל אלופת העולם בחיסונים, ישראל תצא ראשונה מהקורונה, נעזור גם כלכלית. מה שאני מבקש כרגע, וזה מה שצריך לעשות, א', לכבד את הסגר. אם כולנו נשמור על הכללים, המגפה הזאת יורדת. שנית, אני מצפה שהכנסת תאשר את מה שנגיש לה הלילה, את התקנות של הסגר, וגם את ההצעה שלנו למיליארדים של שקלים סיוע לעסקים הקטנים. טוב, תשמעו, אני אגיד פה שני דברים, אחד לטובה, אחד למוטב. קודם כל, ביבי צדק כל הדרך שהוא רצה לעשות סגר כבר לפני עשרה, כבר לפני חודש, לפני עשרה ימים, לא נתנו לו כל הגאונים מבני גנץ, דרך רם שפע, דרך הפרופסורים שלא ראו חולה קורונה, אבל מתראיינים תחת כל עץ רענן, והם מבינים שלא צריך לעשות סגרים, והם חושבים שצריך לאמת את השיטה השוודית, שלא לדבר על כל צייצני האפידמיולוגיה בטוויטר, שכל אחד מבין יותר מכל פרופסור, וכל החבורה הזאת, וזה עשו פה בקיצור, קרחנה, לא היה סגר רציני, מחר זה מתחיל. לצד שני, הוא ראש ממשלה. הוא היה צריך לכפות את הדבר הזה עלינו, מר בני ציפר. כן, קל להגיד, כי אנחנו, שוב, אני אומר את זה תמיד, אנחנו חיים בלבנט. בלבנט יש חוקים, ואז החוקים נחשבים להמלצות, או כללים נחשבים להמלצות. הוא ראש הממשלה. אז בסדר, אבל תראו, עכשיו בואו ניקח את הכל בפרופורציה. גם בארצות שאנשים הם סופר ממושמעים, או גרמניה, צרפת במידה מסוימת, וכולי וכולי, שם, עם כל זה שאנשים מאוד שמרו, המצב הוא גרוע באותה מידה, כך שכן צריך. אני קודם כל מה שביבי אומר אני עושה. זה דבר אחד. אבל דבר שני, צריך גם לקחת את זה בפרופורציה ולחיות. זה כמו שאומרים מה זה, וחיית, איך זה? וחייתם בהם. וחייתם בהם. יש לך מזל שדור הצעיד לא שמע אותך על ההבחנה הלבנט. מה שמדהים אותי, שכולכם דיברתם על הספרים שאתם מוגרים בסגר והכל, כאילו, הילדים זה לא הנקודה פה עכשיו. כולם נשארים פה בבית עם ילדים, אמורים לעבוד תוך כדי, בצורה כזאת או אחרת, ואני רוצה דווקא לדבר על הילדים בגנים. אנשים, הילדים האלה פשוט נאבדים. אלה, הלמידה מרחוק שלהם, זה דבר, אחד הדברים ההזויים שיש ב... פשוט, אין מה לעשות, יש מישהי בשם יפה בן דוד, שחייבת לשלם למורים, כמו למורים, גם לגננות. והם, עובדי הוראה. כן, עובדי הוראה. והגננות האלה צריכות להעביר לילדים בני שלוש, למידה מרחוק בזומים. זה קטע פסיכי לגמרי, והילדים האלה... נו, אבל מה את מציעה? שיבטלו את זה, איך להזירו את הילדים האלה בפסח. בפסח, שאנחנו צריך לחזור לעבוד, שהילדים האלה הוא בבית ספר. רגע, אז יפה בן דוד אשמה בזה? אני לא חושב שהיא אשמה. היא מייצגת, האמת שאני... היא אשמה. חשבתי עליה דברים רעים, ואני חושב שהיא מייצגת נאמנה את המגזר שהיא צריכה לייצג. אני לא אוהב את הקטע שהיא מאיימת, שאם לא יחסנו את המורים, אז היא תשבית את המערכת. אם כל אחד פה עכשיו חסנו אותי, התחסנו אותי, יאללה, חסנו. כן, בבקשה, מר ג'וש בריינר. תראה, צריך להגיד את האמת, אנחנו נכנסים לסגר, כי הממשלה לא הצליחה לכפות את הערים האדומות על המגזר הערבי והמגזר החרדי. אתה במקרה נציג המגזר החרדי פה, אם היה לי ערבי, הייתי גם מצביע עליו. הכוח הפוליטי. ממש, התקשורת התעסקה הרבה מאוד במגזר הערבי. המון הבלטה. הרבה מאוד, באמת, כל היום דנו בזה, כמו שדנים עם הרב קניאבסקי. הכוח הפוליטי של המגזר החרדי מנע הפעלת סגרים דיפרנציאליים רק מהחיים. אני אספר לך, למה הרגע? למה? בגלל הסיפור שהם לא נלחמו מספיק. בלה בלה בלה. כאשר הממשלה רצתה שיהיה סגר רק על הערים שהן אדומות. כי זה לא אפקטיבי, בדקו את זה לפני, זה לא אפקטיבי. עשו סגר על הערבים. עשו סגר על הערבים. זה לא היה סגר. שום דבר לא עשו. מה שקורה עכשיו, אנחנו משלמים את המחיר. המדינה, כל המדינה, ערים ירוקות, ערים צהובות, ערים כתומות, משלמות את המחיר. למה? כי הכוח הפוליטי של החרדים לא סליחה, אני רוצה שנראה את הרב קרשון אדלשטיין ברשותכם. הוא לא נקרא גדול, הוא גם נקרא גדול הדור. אפשר להגיד גדול הדור? כן, אפשר להגיד גדול הדור. גדול הדור, אני מאוד אוהב אותו, הרב קרשון אדלשטיין. עושה זמזום בשמירה זבריאוס. יונה. זה אמר כאן דבר בעשרו. מביק ענרים. מלאק, גורדף. אני אוהב את זה, אני אוהב לראות איך במגזר החרדי נותנים כבוד להכי זקן וחכם. זה דבר מדהים, זה תרבות מדהימה, צריך לכבד את זה. כן, בבקשה. קודם כל, אני גם אוהב אותו, גם בגלל שהוא דוד של אמא שלי, וגם בגלל שאני... באמת? כוח, איזה ייחוס. זכיתי גם ללמוד אצלו כמה שנים בישיבת פונובי. לא, יש לו שכל ישר מדהים. הוא תמיד, זה היה מאפיין הכי, הכי בולט שלו, הכי מובהק, זה החשיבה הישרה, חשיבה נכונה, אתה יודע, סכין חד, מה שנקרא. במאור פנים.
תמיד בחיוך, אף פעם לא הרים את הקול, אפילו לא שמעתי אותו באוקטבה אחת מעל הקול הזה ששמעת כאן. אבל הרות שלו מאוד, מאוד פשוטות, אתה יודע, יש מגפה, יש סכנת חיים, זה רודף, זה אדם שמסכן חיים של אחרים, הוא רודף, בלי משחקים, בלי חוכמות, בלי שום התחכמויות, הוא ככה מתחילת המגפה, אגב, הרות מאוד מאוד ברורות. יש שם מתח בין הרב קניאסקי. הוא לא שר התורה האמיתי, סליחה שאני שואל. הוא מתחילת מגפת הקורונה, מתחילת המגפה הוא הזהיר, הוא רצה לסגור את המוסדות, גם עכשיו הוא מזהיר, בעוד הרב קניאסקי, או יותר נכון, החדיו של הרב קניאסקי, הביאו לציבור שלהם את המגפה. זה ממש לא נכון. הרב קניאסקי והרב אדלשטיין פחות או יותר מתואמים ברוב הדברים. וגם כשיש חילוקי דעות, הם מגיעים תמיד, הם מדברים ביניהם, משיגים בסוף את התוצאה. הרב קניאסקי גם בעניין הזה בעד סגירה, יצא יום הוראה. הוא יותר רציונל, הרב קניאסקי יותר מקובל. זה דברים שזה אסכולות שונות. עכשיו יש ניואנסים לפה לשם. בדיוק. בסדר, בוא נראה ציוץ שבעניין היום של הקורונה, של דקלה אהרון. 40% מחולי הקורונה שאושפזו במצב קשה בחודש דצמבר היו מהמגזר הערבי, וכן 40% מהנפטרים. נתונים נוספים מעלים כי רק 5% מהמגזר הערבי התחסנו עד כה, לעומת 15% מהאוכלוסייה הכללית. במשרד הבריאות אמרו כי הם קוראים לבנות ובני האוכלוסייה הערבית, ובמיוחד לאוכלוסייה בסיכון מעל גיל 60, להתחסן בהקדם. אבל ה-40% סיקור לא היה לאוכלוסייה הערבית, אלא לאוכלוסייה חרדית. זה לא מעניין. גם בהר הבית, כשאתה רואה 12,000 אנשים עומדים בהר הבית, צפופים אחד ליד השני, זה לא פותח מהדורות, זה לא מפריע. אבל חתונה בביתר עילית זה כמובן כותרות. בני ציפר. קודם כל, אז אני נגד לעשות אפליות כאלה. זה קצת מזכיר שיהודים כאילו מפיצי מחלות. זאת אומרת, כל העסק הזה הוא להפריד מגזרים. למה בבית אל? אבל גם זה אגב, נגד לסגר, בגלל שבעיר חרדית כמו ביתר עילית יש 25% עם חולים. אבל תשמע, אבל תשמע את משרד הבריאות. תשמע את שרון, תשמע את שרון. תשמע את משרד הבריאות, הם אומרים שיר הזה. תראו, העניין כשסגרו את בני ברק, זה לא היה אפקטיבי, כי אנשים מבני ברק הולכים לקנות ברלפור. יש מקום אחד שפה, אין התנגדויות, בבלפור אין לנו מדבקים. יש פוליטיקה גם, אין מסכות, שם מותר הכל. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9-10, פרסום ראשון של אביעד גליקמן הערב, 5 שנים לאחר שהורה לפתוח נגדו בחקירה, אם לא יהיה שינוי של הרגע האחרון. מנדלבליט צפוי בקרוב לקבוע כי השר אריה דרעי יועמד לדין בכפוף לשימוע, ככל הנראה מדובר בעבירות מס בלבד. בפרקליטות סברו, תנו לי לסיים שם את זה, בפרקליטות סברו כי יש להגיש נגד דרעי עבירות חמורות, בעבירות חברות יותר, כל הפרטים וזה בסדר. ג'וש, מה אתה אומר? תראה, טוב מאוד שקיבלו החלטה, אבל למה חמש שנים אחרי שנפתחה נגדו החקירה? האיש הזה, היה לו עינוי דין מטורף, מטורף. עכשיו, אם הוא באמת עשה משהו שיעמיד אותו לדין, אני לא מכיר את חומר הראיות, אבל כל כך הרבה זמן לקבל החלטה בתיק שנבחר הציבור, עם כל הכבוד, זה לא ראוי בעליל הדבר הזה. אפילו על רצח לא מחזיקים היום 5 שנים. על מה? על עבירות מס? 5 שנים לוקח לבדוק. אפשר עכשיו גם מדובר פה איזה משהו דרמטי. לא, לא הייתי אומר. עכשיו, בוא, התזמון פה משחק תפקיד, נראה לי. ובוא נזכר בכל הפעמים שפורסם הדלפות של בקרוב היועץ יקבל החלטה בעניין דרעי. אם אני זוכר נכון, בכל אחת ממערכות הבחירות האחרונות, כמה חודשים לפני זה, צצה איזה כותרת כזאת. אבל כל פעם יש משהו שזה בקרוב היינו שדרעי הוא הדוגמה האולטימטיבית לכך שאנשים בצדק או שלא בצדק, נרדפים, לא נרדפים בצורה שלילית, הם נרדפים על ידי המערכת המשפט, ובכל זאת הקריזמה שלהם עושה שהם יוצאים בשלום ונעשים עוד יותר פופולריים ברגע שהם גומרים את העניין הארץ. בסוף לא משנה אם זה עבירות מס או לא עבירות מס, הציבור רואה בדרעי כמישהו שמושיע ו... מה זה משנה? אז רואים, יראו ביצחק אברג'יל מושיע, יצביעו לו? לא, אבל טוב, דיברנו פה על מה... לא, בוא אל תשווה גם, אל תשווה עם כל הכבוד. לא, היא אמרה לפי מה שהם מצביעים, מה זה משנה מצביעים? לא, מה זה משנה? הוא פופולרי. 17 מנדטים שלו הוא פופולרי. אני רק רוצה להגיד ש40% מהאסירים חוזרים לבית הסוהר. רק אומר, אריה דרעי, בבקשה. טוב. אולמרט אגב. בבקשה. בשביל זה אנחנו מביאים אותך לפה, להגיד דברים כאלה. תודה רבה. ואז להגיד, אוקיי, דיברת על תזמון בעייתי, אז בוא נראה את בנהיגה מסוג של הקשר על משפט נתניהו, יאללה, קדימה. ראש הממשלה בנימין נתניהו הגיש היום לבית המשפט המחוזי בירושלים בקשה דחופה לדחיית המענה לכתבי האישום בענייניו. הדיון נקבע לעוד שבוע בדיוק, ונתניהו נימק את הבקשה לדחייה בשל תיקון כתב האישום בתיק 4000. סנגוריו של ראש הממשלה ביקשו גם כי הדיון הקרוב יעסוק בבקשת ביטול המשפט
בשל הטענה כי היועמ"ש אביחי מנדלבליט לא אישר לפתוח בחקירה. בנוסף, היום דווח כי לאור הליקויים בכתב האישום, ראש הממשלה שוקל לבקש שוב חנינה מהכנסת. בהצלחה. טוב, אז קודם כל צריך לעדכן מהערב החלטת בית המשפט. המשפט לא ידחה, הדיון הראשון לא ידחה. ג'וש, מתי הוא אמור להיות? עוד כמה זמן? שבוע הבא, לא? לא יאמן, לא יאמן. עוד שבוע זה קורה. מה שאתם הורגים אליו, מתפללים אליו, מייחלים אליו. הנה זה מגיע, שכל המערכת יפתח. אחרי כל כך הרבה ניסיונות, לבטא, לבחות, חסינות. הנה, יופי, אין חוק צרפתי. הצלחתם, הצלחתם, יופי. זה דבר ראשון. מה שכן, בית המשפט מחייב ומעביר ביקורת על היועץ המשפטי לממשלה והפרקליטות ואומר, תעבירו את הטפסים שבהם רשום שהחלטתם לפתוח בחקירה. מספיק פה עם הברדק הזה. הם אמרו יש, אחרי זה פתאום אין, אחרי זה לא יודעים, אחרי זה הכלב אכל לי את העוגיה, כל מיני דברים כאלה. בבקשה, כן. אני רוצה להגיד את הדבר הבא, שגם הדחייה הזאת עכשיו, שדחו את בקשתו שמשחקת לטובתו של נתניהו ומראה כמה שבית המשפט לא נחמד איתו באופן ככה, רוצה לדפוק אותו בכל דרך שהיא. וזה רק עוד יותר מחזק את הפופולריות של נתניהו, הדבר הזה. האמירה, הסיסמה הזאת, יש לה ביסוס כלשהו, או סתם רק אותה? לא, יש לנו... שאדם, ראש ממשלת ישראל בא ומבקש, כלומר, עורכי הדין שם, מבקש משהו, אוקיי? למה לדחות? אתה יודע מה מדהים? למה לדחות את הבקשה? מה קרה? הוא יברח מהארץ. מה שמדהים שכל הזמן אמרתם, הוא יכול לנהל את המשפט? וגם להיות ראש ממשלה. הוא עושה את זה. אז עכשיו מה הוא מבקש? אני מפריע לו, זה לא קשור. אז עכשיו מה הוא מבקש? לדחות את המשפט, כי יש עכשיו קורונה, כי יש עכשיו עניינים חיצוניים. רואים, כי יש עכשיו חריג, כי יש עכשיו חריג. רגע, קורונה זה עכשיו חריג, זה מצב רואה. המצב תמיד יהיה חריג, ובדיוק בגלל זה, ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום לא יכול להיות בתפקיד. אוקיי, זה הזדמנות להגיד. אני חושב שיש משבר וצריך להתחשב בזה, אבל מה שקורה פה בפרקליטות זה הסיפור היותר גדול. השופטים בעצם, בעדינות, אבל עושים, הם נוזפים בפרקליטות, אבל מנדלבליט משחק איתם, פשוט שירימה אותם, אוקיי? הוא אמור, לפי החוק, מאוד ברור, הוא צריך לתת אישור בכתב, לפתיחת, בכתב, כתוב את המילה בכתב, בחוק, לא בחוק, כתוב את זה בחובת הדרכה לזה, גם זה. זה א' ב' שצריך זה, הוא בא ואומר, נתתי משהו, זה מגובה בפרוטוקולים, תביא את הפרוטוקולים, לא, הוא גם לא מביא. מה, אתה משחק בית המשפט פינג פונג? אוקיי, אפשר שכל המשפט יהיה בעל פה, כן, בוא נעשה את זה בסגירות, אני בעד שמנדלבליט ילמד אחר מהתקשורת ירדני, יגיש לי עוד 5 שנים את המסמך והכל... אוקיי, אגב, הלשכת עורכי הדין, עורך הדין אבי חימי, צייץ על זה בעניין שמשאירים את המערכת פתוחה. בואו, אתם יודעים מה, סליחה, אני יודע שערבבתי לכם את הקונטרול, בואו נראה קודם כל את גנץ, בסדר? גנץ. אחרי שוויינט פרסמו את זה שנתניהו שוקל או רוצה לדחות את ה... או מבקש לדחות את הדיון, גנץ צייץ, נתניהו, אל דאגה, בתי המשפט יישארו פתוחים עליי. ועל זה אפשר להגיד, בכוחותיו האחרונים אמר אז הפצוע, רק לא ביבי. באמת, כאילו, מה נשאר מכל המפלגה הזאת? הכל קרס, אין דרך, אין זה, הוא רוצה ימינה, הוא רוצה, היא רוצה שמאלה, היא הולכת ללפיד, אלה מתאבדים על חרבם, הולכים הביתה, אבל הוא יפתח את בית המשפט. האמת שזה מראה כמה האדם הזה, שחושבים שהוא אדם טוב, כלומר, שאומרים שהוא טוב, הוא לא טוב, הוא אדם שהייתי אומר זדוני. לעשות כזה דבר זה לתקוע סכין למישהו. כי מה אתה עושה? הרי בזכותך, בזכות ביבי, אתה בכלל היית כמה זמן שהיית שר ביטחון. אם כבר הפוך, בזכות גנץ. לא, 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 לא. אבל לא משנה, אני אגיד לך אימור שלי. אז מה, אתה יושב איתו לידך ואתה ככה מדבר? אימור שלי, המשפט לא יהיה דיון שבוע הבא. למה? זה דעתי. בסגר. בגלל שיש לחץ עצום של עורכי דין. בכלל, יש גם עוד משפט, חוץ משפט נתניהו, צריך גם לזכור את זה. יש לחץ עצום של לשכת עורכי הדין על הנסיעה להוציא את הדיונים לפגרה עד סוף הסגר. לדעתי, בסוף תיקנה. אתה חושב שזה לחץ פוליטי? לא, לא לחץ פוליטי. הנה, בוא נראה את הציוד של אבי חימי, בבקשה, ראש לשכת עורכי הדין. עורך דין אבי חימי מצייץ. לא הגיוני שמשביתים את המשק באופן מלא ומפקירים את עורכי הדין והציבור הרחב על מזבח משפטו של ראש הממשלה. לשכת עורכי הדין בראשותי מתנגדת למהלך רשלני זה ופועלת לשינוי החלטתה של הממשלה. ואגב, אני ראיתי, קיבלתי איזה מייל היום שהם אומרים שהם ייכנסו לעיצומים וכל מיני כאלה, עורכי הדין. טוב, זה הזוי, כל בתי המשפט עכשיו
תחשבי, בסדר, שחרית די. מישהו מוכן לסכן את חיים של כל עורכי הדין רק בשביל שנתניהו לא יתחם בשבוע המשפט שלו? אברהם גרינצייג, מעולם... הרי עשים את הסגר הזה כזה מסכן חיים, נכון? מעולם לא דאג לעורכי הדין כבר עכשיו. אני מוכן שעשרות אלפי עורכי דין ידביקו, ימשיכו להדביק אחד את השני והכל, וכל המערכת תמשיך לתפקד שלי, שביבי חס ושלום לא יתחם בשבוע המשפט. אני ענייני. זה כזה טירוף. אני ענייני. וגנץ עוד מתגאה בזה. עכשיו זה מביך. אני לא יודע מה גנץ עבר בקריירה הצבאית שלו, אבל הוא מעולם לא החזיק כל כך הרבה תיקים כמו שמחזיק עכשיו. אם גורל דובי הקואל היה עכשיו תלוי, גם עליהם היית נלחם עכשיו כדי לחזק את משפט נתניהו. לא אכפת לך דובי קואלה? אתה? אוקיי, טוב, רבותיי, יש דרמה בוושינגטון. יש דרמה בוושינגטון, תראו לנו שידור חי, צובעים, מה זה, על הבית הלבן? על, מה זה, איזה גבעת הקפיטול? הבנתי שפינו שם לאיזה חדר צדדי את מייק פנס. תנו לי בבקשה באוזנייה עוד עדכונים. פנס הרי הקריש את ה... אתה ראית את ה... יש את ההחלטה היום על האלקטורים, ובקיצור, אמריקה סוערת, רבותיי. זה לא סוערת, זה לא סוערת. CNN מוציא כותרת לפני שעה שפנס הודיע לטראמפ שהוא לא מתכוון להשתמש בסמכויות שלו בסנאט לפסול את האלקטורים הבעייתיים. זוהמים על פנס. בסיס זה, זה הסיפור. מה שקורה פה עכשיו... זה שאם היה התמונות האלה, היו תומכי ביידן, אתם כולכם הייתם אומרים פה... הייתם אומרים פה אנטיפה, הייתם אומרים אנרכיסטים, הייתם אומרים מפגינים אלימים. פה, בגלל שזה תומכי טראמפ, שעולים, שצובעים על גבעת הקפיטול, ולפי כל הפוש שמקבל, הם מתמתים עם שוטרים והולכים מכות ואלימים שם, אתם שותקים. אבל באותה מידה אני יכול להגיד לך, בר בריינר, ג'וש, רבותיי, אתם מכירים את זה? ג'וש, ג'וש, שנייה, כשאמרו לעלות על בלפור עם לפידים, אני לא שמעתי אותך זועק. כן? אני, אתה חושב שאני אתן למישהו לפרוץ לבלפור? אני בגופי גדר ראש הממשלה, אני אומר לך, כדי שאף אחד לא יוציא אותו באלימות. מה פתאום, אנחנו במדינה דמוקרטית. אבל היו קריאות כאלה. מה, איזה קריאות? עם לפידים לעלות על בלפור. מה שקורה בארצות הברית כממש מפגן של הכי דמוקרטיה שיש. העם... העם הוא זה שרוצה להיות הריבון, בדיוק שמפריע לו זיופים, מציק לו זיופים. אפשר באלימות פה לקחת שלטון. הנה, אנרכיסטים שלכם, אנרכיסטים שלכם. אבל זה לא של הכל אלימות. סליחה. הכל לגיטימי. כן, טוב, זה שידור חי. הגנה עצמה הייתה לגיטימית. בלפור רק לא לגיטימי, רק העבריות בבלפור לא לגיטימיות. כל שאר ההפגנות... יש שם, זה אנחנו נתעדכן, נראה לכם את התמונות, תהיו איתנו, בואו נמשיך הלאה. בושה וחרפה. אם אתה שם שיקולי יוקרה וקרדיט ואיך אתה מרגיש, הרי כמה חצץ אני אוכל ממנו. אתה יודע את זה. נכון, אני לא אוכל ממנו חצץ. אבל גם כמה אחד אתה חצץ. לא, יש הבדל מאוד גדול. כי אני מעולם, מעולם, לא הייתי שולח מישהו לטנף על אבא שלו או על אשתו. בושה וחרפה. וגם עכשיו תמליץ עליו במידע והוא מקבל... לא, אני לא אמליץ על נתניהו. אנחנו נמליץ על נפתלי בנט לראשות הממשלה. טוב, הדיבור הוא שבנט הולך לתקוע... יש איזה דימוי אחר חוץ מסכין, כאילו? זהו. יש משהו, בני, תעזור לי, הולך... מדקרות חרב. טריז, טריז, לא, טריז זה בן. אני מרגיש שאתה לא חמיים. לביבי. אתה לא חמיים. מדקרות, לא, אני... לא, כאילו, הדיבור הוא שבנט, שאי אפשר כאילו לסמוך על בנט שהוא ימליץ על נתניהו. מה אתם אומרים? יש דיבור כזה, אני חושב שזה מאוד תלוי בדיוק בשאלה שהזכרת כאן קודם, של סמוטריץ'. אם הוא ירוץ ביחד עם סמוטריץ', זה יהיה אם זה יהיה ברור שהוא ממליץ על נתניהו ביום שאחרי. אם הם רצים בנפרד, אז סמוטריץ' ימליץ על נתניהו. תכף נדבר גם על הסיפור של סמוטריץ'. את בנט אנחנו נראה. בוא נדבר כרגע על בנט, גדעון סער, ביבי. קורה שם משהו. עשו הסכם עודפים משותף. לדעתי, ההסכם עודפים הזה זה סער הסכים לראות לעצמו ברגל, כי הרי בהסכם עודפים הזה בעצם הוא נותן חותמת כשרות לבנט. הוא אומר לחבר'ה במרכז, הוא שלנו, הוא ילך איתנו בסוף. ויכול להיות שהוא עצמו לבית מנדט. לא, זה הברית של להגיד, הנה אנחנו ימין. הרי יש לכולם, הם עסקנים קטנים, רוצים להתנפח. זה כמו הצפרדע שרצתה להיות שור במשל של לפונטן. רצתה להתנפחה, התנפחה, התנפחה, עד שבסוף התפוצצה. זה מה שהתנפח. שמור לי ושמור לך כזה. העסקנים הקטנים האלה שחגים סביב נתניהו. על בנט, הוא יודע לרדת על כולם, אבל כאילו המפלגה שלו זה, יש לה המון אידיאולוגיה. סתם אני מצטטת מדברים של בנט. ירושלים בירת ישראל, שישי 2017, בנט יוזם חוק למניעת חלוקת ירושלים. שביעי 2017, חוק שירות מירושלים, בנט מתגמש ואפשר לבטל את החוק או נמוך. ריבונות ביוש,
ראשון 20, בנט, החלטת ריבונות מיידית, אסור להכיר במדינה פלסטינית. 11-20, בנט הצהיר כי ישים בצד הנושאים כמו ריבונות. החלטת חוק ישראלי, 2005... אוקיי, מה זה אומר כל אלה? כל יום הוא משנה דעתו, משהו אחר. אין פה אידיאולוגיה, אין פה כלום. יש לו אוסף של אידיאולוגיה. מה, אצל בנט? אצל בנט. וואלה? ככה את מחזיקה ממנו? כן. לא יודע, את באה פה עם השביס וכל העסק וכל זה, וככה את מדברת על מנהיג הציונות הדתית? תראה, בנט, אני חושבת שבבחירות האחרונות, בכל המהלך שהיה לו לקראת סגירת הרשימות, הבריח את הציבור ממנו. בסופו של דבר הציבור חיפש פה מישהו שיגיד, אוקיי, אני מתעלה על עצמי על כל הסיפור של המספר הזה, מספר הזה, תמונה. רצה מישהו שבאמת יוביל את הציבור. וברגע שהוא ראה את כל הקטנוניות הזאת, והראה שהוא באמת אכפת לו רק שיהיה לו את השם שלו, שהוא לא יצטייר כציבור דתי, וכאן גם הסיפור שבאמת אנשים מבינים, שכנראה בנט לא ילך כל כך מהר עם נתניהו, כי הוא מנסה להתרחק מכל מה שמסעים ומראה פה ימין. אפשר לשאול מי את מצביעה? או שזה רק אם בא לך להגיד? אני חושבת ש... כוכב. לא, אני חושבת שהציבור הדתי, בסופו של דבר צריך ללכת כמו שהוא בכל מקום, יחד עם מתאחד עם האוכלוסייה, גם בליכוד. אני חושבת שזה בסופו של דבר המקום של הציונות הדתית. כל הכבוד. כמו... אתה חולה, בני. בסופו של דבר, יש לנו יותר חופשי כיפות ממצלבנת. תגיד, אם ביבי היה פורש מהליכוד ואומר גם כן רק לביבי, למי היית מצביע? זה שאלה כמו שאלה. זה כמו שהיה בלואי. אם ביבי יכול לברוא אבן, שהוא לא יכול להרים. כן. א', בנט עדיין המום. מההצטרפות של גדעון סער, אני חושב שהוא עוד לא יצא מהאלם, הוא עוד לא יצא מהשוק, הוא עדיין במגמת ירידה. דבר שני, ברור שההצבעה לבנט זה ההצבעה לנתניהו. אין לי ספק שביום שאחרי... אתה חושב? לא בטוח. אין לי ספק שביום שאחרי... אל תהיה בטוח. ממש לא. ביום שאחרי... אני חושב שיכול להיות שיהיה לב לחץ, אבל לא בטוח שיהיה רוצה שם. הציונות הדתית יש לה מנהג של קבע. נתניהו רומס אותם והם זוחלים עליו חזרה. אוקיי, בוא נראה סינק של אוחנה בבקשה שהגיב לדברים של בנט כאן הערב במשדר של הראל ובועז. אני חושב שאם הייתי אחרי 4 שנים של כהונה כשר משפטים, וכל מה שיכולתי להתגאות בו זה שמיניתי שופטים, אני הייתי מרגיש שנכשלתי בתפקידי, כי יש הרבה מה לשנות במערכת המשפט, הרבה מאוד מה לשנות במערכת המשפט, ואת הדברים האלה לצערי היא לא עשתה. טוב, ככה עשה אוחנה. בואו נדבר על סמוטריץ', סבבה? כן, אני יודע. נראה קודם קטע של... הוא עכשיו כבר עושה קולות שהוא פורש, עושה, מדבר, ג'ינגלים, כרזות, הציונות הדתית, כל מיני כאלה. אתה תצביע לו, אגב, אם הוא ירוץ לבד, שליסל? אני חושבת שאם הוא ירוץ לבד, זה יהיה הדבר הכי טוב לימין כולו. בסופו של דבר... את בעד. אני גם בעד. אני חושבת שגם נתניהו לא ילך נגדו, אגב. אם הוא ירוץ לבד, הוא לא יאיים על נתניהו, הוא לא יקן את המלחמה של ליכוד. והוא צריך ללכת עם בן גביר, את חושבת? בוודאי. אני בעד, שירוץ לבד. בואו נראה רגע שנייה את סמוטריץ'. אני קורא לשותפיי בהווה ובעבר. אנשים אחים אנחנו. בואו נשים את האני בצד ונתאחד סביב דרך, סביב ערכים ודגלים. בינינו, סבנו פיצולים, תתי מפלגות וחיבורים מאולצים. באמת שכבר סבנו הרפתקאות, אספירציות פוליטיות וזריקת מנדטים. הרי שנתיים אין בישראל ממשלת ימין רק בשל כך. בואו נגלה אחריות. נשלב ידיים. נהיה ראויים לאמון הציבור. כן, אני נצג. אני חושב שהציונות הדתית היותר שמרנית מחפשת מנהיג והיא מצאה את המנהיג. אני חושב שסמוטריץ' יכול לעשות את זה, ואני אגיד עוד משהו יותר. הוא, אפשר להגיד, ראש ממשלת יהודה ושומרון. אשכרה. ואם הוא ירוץ לבד, אני לא רואה את בנט עובר אחוז חסימה, הוא ממש על הגבול. לדעתי הוא ישאב את כל האזור של הבייס. ילכו אליו גם קצת מהליכוד, יעברו אליו גם קצת לצערי מיהדות התורה, הוא יביא 5-6 מנדטים, בנט, אין לו את הטיקט, עוד אחד שרב על הקולות בזה, בסדר? כן, כן, רגע, אתה שירוץ לבד. אין לי ספק, אין לי ספק שהוא לא יעבור את אחוז החסימה, הוא בדיוק יביא את 2-3 מנדטים שהוא שווה אותם, אבל לא מעבר לזה, לשרוף לימין קולות בעיניי נהדר. מה שאני חושב שבאמת יקרה, זה בסופו של דבר נתניהו ישריין את סמוטריץ' ואת האנשים שלו ברשימת הליכוד, ויהיה איחוד בין האיחוד הלאומי לבין הליכוד. הכל צריך לראות מה טוב ומה כאילו בין דבר וחולרה. סער ובנט, בעיניי האישיות, הם הסכנה הגדולה, לא רק לימין, אלא גם לשמאל ולכל מדינת ישראל. בואו נגיד את זה ככה. למה? כי הם נגד ביבי. הם אנשים קיצוניים, הם אנשים קיצוניים, גם הם הסכנה הגדולה ביותר. אני עכשיו אומר את זה בלי ציניות ובלי קשר לאהבה שלי לביבי. הם סכנה, הם אנשים קיצוניים שיכולים לעשות מה. אתה השתגעת? הם סכנה. אתה השתגעת? סער הוא אדם קיצוני. סער הוא אדם קיצוני, ובנט הוא אדם שנגרר אחרי אנשים קיצוניים. אני אומר את זה במלוא... וסמוטריץ', אני חושב שכן, זה, קודם כל הוא סימפטי. האמת שהוא נראה סימפטי. הוא לא קיצוני. הוא גם חתיך. זה לא יאמן. כן, על הכיפק. הוא סימפטי הרבה יותר. וחוץ מזה, הוא לא הפך פח. ברור שסמוטריץ' ילך עם ביבי. תגידו לי, זה מוקלט הדבר הזה. אתה שומר פה? איך?
חתונה המונית של מאות רבים של חסידות. היינו שם בצהריים, אני שם דוח אכיפה. אנחנו היינו שם בצהריים, בעל הבניין קיבל ממני דוח 5,000 שקל. טוב, נכנסו שם לחתונה בבני ברק, אוכפים את הסדר שיש גם, יש לנו את התמונה של... עזוב, נכנסים לחתונה, אני רואה פה בטוויטר שמפגינים נכנסו לגבעת הקפיטול. שמה? בבניין. שמה קרה? שמפגינים נכנסו לגבעת הקפיטול. זה מה שראינו מקודם. לא, פנימה. כן, זה מה שראינו. פנימה. אנחנו ראינו את זה. הנה, ג'וש, אתה רוצה? בבקשה, תסתכל. למה אתה צריך להגיד לנו מהטוויטר? אנחנו פה אונליין, ערוץ 20. שידור ישיר. פשוט אלה התומכים של טראמפ שמתפרעים כמו אחרונה אנרכיסטים. אמרו היום, אמרו יפה. הם בסך הכל רצו לראות שהכל בסדר. התחילה ההפגנה, אמרו, it will be biblical. וזה באמת ביבליקל. רגע, בתור אזרח, כאילו איזה... לא הולך את הסיור, להכיר קצת. אתם חבורה של צבועים. יפה, טוב, אנחנו נמשיך להתעדכן. תמשיך להתעדכן אותנו כמובן, ג'וש בריינר. תראו לנו את התמונה מביתה הרילית, בבקשה, של החתונה, תסתכלו. תראו, ברור שזה לא בסדר, שוטרים צריכים לאכוף את החוק, צריכים לאכוף את הסדר, צריכים לפזר פה התקהלויות, ועם כל הכבוד אסור לעשות את הדבר הזה, וזה לא בסדר. יש חוק, יש מלכות, וצריך להישמע לה. אבל עדיין, אני מודה ומתוודה, וסליחה אם אני פוגע במישהו, יש משהו בתמונה הזאת שאני אוהב. האמת, זו תמונה, פשוט כתמונה, זה דבר, זה גם ביבליקל, זה ביבליקל. איך הנציג החוק, בסופו של דבר, הוא משתחווה לדת, לאלוהים. זה תמונת הקונטרה לאלה שגררו את פליישמן, את היהודי המבוגר ההוא בלילה בין 60, זה קצת קונטרה מאזנת, שיש גם במשטרה אנשים טובים. אבל אני אגיד משהו על כל האירועים האלה. אני בעד שיחפו, גם באירועים כאלה וגם בזה, אבל גם במועדונים וגם בבלפור וגם במגזר הערבי. כשיחפו אצל כולם בשבת, אז שיפרקו גם את החתונות החסידיות ויתנו שם כנסות והכל, אותו דבר. בדיוק, בהמשך לזה, אתמול רץ בטיקטוק סרטון מהסילבסטר, צעירים רקדו, השתוללו. מלא מסיבות מחתרתיות. ולא, ומעלים שם עוד חום של ה-38 מעלות שיש להם קורונה לכולם אחר כך. אבל זה אף אחד לא יראה במהדורות, זה כאילו לא מעניין. החתונות, זה תופס את כל הכותרות. בסוף, אצל כולם יש אנשים שמפירים את הכללים, אצל כולם צריכים לאכוף את הכללים. לא, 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 לא. למה לא? זה מגזר שיש שם קהילות שלמות שבחרו לצפצף על החוק. התמונה הזאת, הם מצייתים יותר מכל נותנים פה חירות דיבור למיעוטים. התמונה הזאת מייצגת הן את המשטרה בתקופה הזאת באכיפת התקנון נגד המגזר החרדי. הם הושעו מתפקידה, אבל מה אתה מדבר? מייצגת את המשטרה. והן את ההתנהלות של הציבור החרדי. לצערי הרב אני אומר, או רבים בציבור החרדי במהלך הקורונה. קטן מאוד מאוד. תראה, העובדה שאנשים עלינו חוגגים. בלי מסכות, התקהלויות המוניות, ובסוף באה המשטרה ומתרפסת בפניהם, זה תמונת מצב של מדינת ישראל. כמי שמנהל את המדינה זה הרב קניאסקי, לא ראש הממשלה. יש הבדל בין הפרת כללים לצורך כמו מסיבות סילבסטר ולעשות דווקא כי אין קורונה וזה, לבין אנשים שעושים את זה, זה נכון שהם מפרים, אבל הם עושים את זה, לא, הם עושים את זה מתוך זה שהם חשוב להם לקיים את מצוות הדת שלהם. חשוב, עכשיו יש מחלה. זה הבדל. מי צייץ? אוקיי, מי צייץ? ערן רובינפלד, הגאון התורן, הוא הביא את היציאה שלו, הם כבר מרוכזים, הם צפופים בישיבות, למה לא לנעול את הדלתות ולהזרים פנימה גז? למה אנחנו צריכים לתת לו אבל בכלל במה לדפקט הזה? אני אגיד לך למה לתת לו על הבמה, משתי סיבות. קודם כל, זה לא הפעם הראשונה, הוא כבר דרש פעם אחת לסרס נשים חרדיות, להכיר אותן, זה אחד. שתיים, בדף, באתר שלה, בעצב הזה, מופיע בין הלקוחות שלו אדם בשם רון חולדאי. טוב, עוד זה... למשל, לי זה מציג. אבל זה ברור שאם זה היה ימני, אז כבר היו פותחים איזה מהדורות, ועושים איזה הסתה. תגיד דבר כזה על ערבים. והתרבות האלימה והבבונים. אני שאני מכיר אותו מעיתון הארץ בעבר. הוא עובד עם עיתונאים. הוא בחור נחמד, אבל בסדר, אז הוא מדבר שטויות. כן. שטויות, כולם מדברים שטויות. אגב, הוא התראיין היום ואמר שהוא התכוון לגז צחוק. כן. אז היה, טוב, בסדר, שיקח קצת גז צחוק. פרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ארגוני הפשיעה כנראה חושבים שהם יוכלו כך להרתיע את המשטרה. אני מבטיח לך מהיכרותי, גם עם המפכ"ל החדש וגם עם מפקד מחוז הצפוני, שהודיע שהוא מעביר את מקום מושבו ליד טובא זנגריה לזמן הקרוב, שזה לא יהיה כך, המשטרה לא תורתה. להפך, המשטרה תמשיך ביתר סט במכות חזקות מאוד. אתה תבחן אותי בדברים האלה.
טוב, זה מגיע על רקע עוד הצתה של עוד ניידת משטרה, רביעית במספר בתקופה האחרונה בצפון. והעסק שם קצת לא יוצא משליטה, אבל סוער בעקבות המלחמה של המשטרה בחבורות הפרוטקשן שמאיימות שם על התושבים ולוקחות דמי חסות. מה אתם אומרים, חבר'ה? שהמשטרה תפעל ביד קשה, אין למה. לא, זהו, שהעניין הוא שמה שקרה בישראל, וזה מתקשר להמון דברים שקרו באחרונה, שהמשטרה נהפכה כשאנשים מזלזלים במשטרה. מסכים איתך. אני חושב שזה בדיוק הפוך. אני חושב שזה בדיוק הפוך. לא, הרי כל האסונות שקרו, גם הסיפור הזה עם אהוביה, שבאמת לא היה צריך למות בדרך הזאת, היה בגלל שכששוטר אומר לך לעצור, אז תעצור לכל הרוחות. ודי, ואל תברח. אבל גם אם הוא לא עצר, לא צריך למצוח אותו. לא, ברור, אני רק אומר, אבל הכל מתחיל מזה, הכל מתחיל מזה. הם לא הרגו אותו, הרי זה מתאפס. ראית את הדוח שהוגש? של חוקר תאונות, שזה בגלל... תכף נדבר אבל על אהוביה סנדק, זכרו לברכה. אני חושב, קצת שונה ממך, בני, אני חושב שדווקא העובדה, שאותה כנופיה, אותו ארגון פשע שפועל מטובא זנגריה ומשליט ממש טרור על האזור, זה שהוא פוגע בניידות משטרה כבר שבוע, כבר שבועיים, וגם פרצו לתחנות משטרה, אף אחד לא זוכר, אבל לפני שבועיים גם פרצו לתחנות משטרה בצפת ובטבריה, זה שהוא פוגע בהם, זה אומר שהמשטרה מגיעה לראשים של הארגון. זאת אומרת, הם מרגישים שכבר מדגדגים להם בקצות האצבעות, מגיעים, נוגעים להם בכסף, מגיעים לאנשים. בדיוק, העובדה שהם כבר מעלים את הרע ופוגעים במשטרה עצמה, זה דווקא אומר שהמשטרה קרובה להשיג שם איזשהו הישג. כן, לראשונה אני מסכים השמאלני כאן, בנצרה הזה. אוקיי, בסדר, בואו נתעדכן מארצות הברית. ברשותכם, תראו מה קורה, זה לא יאמן, זה לא יאמן. תקשיב, ינון, מה שאתה רואה עכשיו זה ניסיון הפיכה נגד הדמוקרטיה הגדולה בעולם. תן לו לדבר, נשמה. זה ניסיון הפיכה, בלי צחוקים עכשיו. רגע. זה ניסיון הפיכה נגד הדמוקרטיה הגדולה בעולם. אחרי שהתקבלה הכרעה דמוקרטית בכל המדינות, מנסים אנשים להפוך אותה על ידי כוח, על ידי הפגנות אלימות. אנשים שהם סמי פשיסטים מנסים עכשיו להיכנס לגבעת הקפיטול, שהוא סמל הדמוקרטיה האמריקאית. רגע, רק אני מקווה מאוד שרשויות החוק יאכפו את זה. וטראמפ, הידיים של טראמפ על הניסיון ההפיכה. רגע, אני רק תן לי לתקן אותך בדבר אחד. הפיכה, העם לא קוראים למה שעם עושה הפיכה. הפיכה זה אם יש לך קבוצה מסוימת, איזושהי קבוצה שעושה, הופכת את השלטון בכוח. פה זה העם עצמו רוצה... לא הפיכה, מהפכה. זה לא מהפכה עדיין, אבל זה העם עצמו מביע את זעמו, את רצונו להיות הריבון, ואת החשד שלו בתואר. לא, אבל בני, זה לא מה שאתה אומר פה לצורך העניין, על מה שהשמאל עשה כאן בהפגנות, נכון? בטח שלא, ההפך. זאת אומרת, מה שקורה פה בארץ זה בדיוק אותו דבר, שהעם הימני, כלומר, החלק הימני של העם, שהוא רוב רובו של העם, רוצה לשלוט, הוא רוצה לקבוע, ולא שתהיה איזה אליטה שתקבע בשבילו. אבל היו שם בחירות, אבל היו בחירות. אבל יש טענה שהבחירות... בשביל יש בתי משפט, בני. אנשים לא מאמינים. אני יודע שזה נשמע מופרע, אבל יש בתי משפט בישראל, וגם בארצות הברית, שבסוף הם קובעים. גם בתי המשפט מושפעים לא מעט מהפגנות של האזרחים בסופו של דבר. תשמע, גריצה, כל ההערות שלך בסוף לא לוקחים אותה ברצינות, כאילו, אני אומר לך באמת. מה אתה אומר, שפרטו של גבעת הקפיטול? לא, לא, אני לא חושב שהתהליך הזה זה הדבר הנכון. אבל זה דברים ש... זה בעיניי דברים... יש בית משפט. דברים מאוד רבים. שגנבו להם את הבחירות. מה, אז לא הכי קשה להם. תכף לחזור לתמונות, תכף לחזור לתמונות, בינתיים בואו נמשיך. לא אלימות. אני מגיע, אני מבקש מהאמר, אפשר להוציא את האזיקים מאחורה לקדימה, כדי שאני אוכל לקחת מדדים. הוא מסתכל עליי והוא לא... שזה דבר שאתה חייב לעשות. חייב, לקחת מדדים. עד לצוות אמבולנס, אף אחד לא עזר לך מהשוטרים? מטפל, הם רואים אותך מטפל בפצועים? אני מגיע לזירה, אני מגיע לזירה, אני רואה את ארבעה או חמישה, אני לא זוכר כמה היו שם, אבל כולם בטלפונים מדברים וזה. ואמרתי שוואלה, זה לא היה ככה, אני צריך... זה זעזע אותי ש... הם הציגו מציאות אחרת לגמרי מהאירוע. טוב, בני, רצית להתייחס לאירוע הזה? רציתי להגיד שהכל מתחיל מזה, מהדבר הפשוט הזה, שהכל היה יכול להימנע אילו אנשים היו מתחנכים לכך שאם שוטר אומר לך משהו לעשות, אז תעשה, כמו שקורה בארצות הברית ובגרמניה ובצרפת, בכל ארץ, שאנשים פוחדים מהשוטרים, ואז הם עוצרים ועושים מה שהשוטר אומר, ואז נמנע כל הטרגדיה הזאת. כל הסיפור הזה עכשיו שקורה עם מחש הוא סיפור מטורף, שאי אפשר להתעלם ממנו. צריכה להיות כאן חקירה חיצונית שתבדוק את כל האירוע הזה. אגב, אני סתם אמצאת לכם איזשהו קטע מוויקיפדיה, שרשת מחש קרן... בר מנחם. עוד הרבה לפני המוות
של אוביה אומרת בנובמבר 2019 מתח נציב תלונות הציבור השופט בדימוס דוד רוזן ביקורת על התנהלותו ומצא כשלים רבים בהתנהלותו בתיק רכז מודיעין משטרתי שמחר מידע חסוי לראש ארגון פשע. וכאן ג'וש בריינר ידידנו שיושב פה איתנו פה באולפן בויקיפדיה מצטטים את הדברים שלך מהכתבה בעיתון הארץ. מדיניותה של בר מנחם מופיינת בניסיון להבריא את היחסים בין המשטרה ומח"ש ובמהלך כהונתה נמשכה ירידה עקבית בהגשת כתבי האישום פליליים נגד שוטרים. אז לא נתווכח עם ג'וש כאן בעניין הזה, אבל לא, תשמע, יש בעיה אמיתית בחקירה הזו, אני לא אי אפשר לטטא את זה. מה הבעיה? יש כאן אירוע סופר חמור, שבו נהרג אדם במהלך מרדף של משטרה אחריו. לא יכול להיות מצב שלא חוקרים, או לא לפחות גובים גרסה מהשוטרים, מיד אחרי האירוע. הרי כל תאונת דרכים שתקרה פה, מחוץ לאולפנים, הכי קלה, מיד יבוא שוטר, יגבה גרסה מהנהגים, מה קרה, מה היה פה? שלושה ימים לקח עד שגבו גרסה ראשונה מהשוטרים, לקח להם המון זמן עד שהם שלחו את דוחות הפעולה, ומעבר לזה, צוות פעולה, צוות חקירה משותף למח"ש ולמשטרה על אירוע כזה, ככה רוצים להחזיר את האמון לציבור בתוצאות של החקירה הזו? יש כאן ילד שמת, צריך לחקור את זה בצורה רצינית, לא בצחה משותף. של משטרה, ומי שאמורים לחקור את המשטרה. דוח על מות אוביה סנדקולי, תוכנית של אלישע בן קימון, המכונית התהפכה כי הבלשים התנגשו בה. בוחן תאונות משטרתי בדימוס שהיו זמן לנהל פחה. כן, אבל זה פרקטיקה ידועה במשטרה. אבל זה פרקטיקה ידועה. אני ראיתי בוואטסאפים, שלחו לי בלוד, בדרום, משטרות נכנסות אחרי מבריחים, אחרי זה. אז יש הבדל בכביש בלוד, לכביש שהרכב יכול לעוף הצידה ולהיגמר בצורה אני חייב להגיד, אני צריך לקחת את הדוח הזה. ילד בן 16 צריך לזכור. צריך לקחת את הדוח הזה עם כוכבית, כי קודם כל זה דוח כמובן מטעם ההגנה שהוא לא חשוף לכל האירוע, לכל החקירה. נכון, אבל צריך לקחת את זה עם כוכבית. וגם צריך להגיד, להתחבר למה שבני אמר, צריך לזכור, הנער הזה נמלט ממשטרה שקורזת לו לעצור. זה לא אירוע, נכון, אף אחד לא אמר שמגיע לו עוד השמע. זה צריך עכשיו לעשות, זה להביא את הרוחות, זה צריך שביבי ילך ל... מצייץ. תורת לחימה צייצו, טוב, זה על אורל, צהל הודיע על כוונתו להרוס את שתי הקומות בהן התגורר המחבל שרצח את אסתר אורגן, זכרה לברכה. המחבל מוחמד קבהה, מה זה? למשפחתו? לא הבנתי. המחבל ביצע פיגוע, טוב, זה בסדר. למשפחת המחבל ניתנה אפשרות להגיש השגה נגד ההריסה. ועל זה תורת לחימה מצייצים, צהל הודיע למשפחת המחבל שביתם עלול להרס, ולכן כדאי שיפנו מהר לבגץ עם סיוע של ארגוני שמאל. כדאי כבר לייצר תפקיד מובנה בתוך צהל שמודיע למשפחות מחבלים מה לעשות. רמח מחבלים או משהו דומה, אפשר להכפיף אותו לפצר. אני מבין שכל שוליים מקבלים פה במה, נכון? גם השוליים האלה וגם השוליים. גם אתה מקבל, גם השול שלך קיבל פה במה. השול שלי, אה? חצי מיליון, חצי מיליון, חצי מהעם כמו שאמרו. אתם מגזר נכחת, ג'וש. אמרתי רוב העם. חצי מהעם. רוב העם. לא, אני אומר חצי מהעם. העם נקע נפשו מה... אני חושב שרוב העם מזדהה עם הציוץ הזה של תורת לחימה. כן, באמת. כן, כן, כן. לגמרי, לא, באמת. זה הרי המינימום שאפשר לעשות זה להרוס בית של אדם כזה. סליחה, אדוני. כן. עם כל הכבוד, האיש הזה, סליחה באמת שאני אומר, איך אפשר להרוס, ואני אומר את זה באופן כללי, על הריסות בתי מחבלים, איך אפשר להרוס בית של אדם שעוד לא אפילו... הוא הוגש נגדו כתב אישום. זה לא עם בולדוזרים. עוד לא עם בולדוזרים. טוב, תנו לרות לנו את הקפיטול, בבקשה, באמריקה, את הדרמה שם של מה שקורה שם עכשיו. תסתכלו, אנשים צובעים על גבעת הקפיטול בוושינגטון. גם נכנסו פנימה, חדרו פנימה. הבנתי שיש דיווחים על אקדחים שלופים. חברי קונגרס שמפונים מהמקום. בקיצור, רבותיי, בלגן באמריקה. בלגן באמריקה. בלגן טוב. אני חושב שזה בלגן טוב. חגיגה של דמוקרטיה. תעלה אינריך, שלום. שלום, אינן. איפה את? אני בניו יורק, אני צופה כרגע, מזפזפת בין הערוצים והתמונות באמת מטורפות, המפגינים פשוט מקיפים את בניין הקפיטול, כשל אדיר של ההבטחה, זה לא סמנתם שההפגנה הזאת מתקיימת. איך זה קרה כזה דבר? אתה יודע, ברגע ששוברים את הקו, קשה מאוד להתחיל לפזר כזה קהל אדיר, בלי להשתמש באמצעים אלימים כנראה. לא ברור מה מנסים לעשות כרגע, האם הם יזרקו רימוני השן, האם ינסו, אתה יודע, אבל זה פשוט כשל הבטחה אדיר. אבל היה צפוי משהו כזה? דובר על כזה דבר?
אני לא חושבת, היה ברור שהם יצעדו אל עבר הקפיטול, אני לא, האזור הזה שאתם רואים שהמפגינים מטפסים עליו, כלומר מה שנראה כמו... הייתה אמורה להיות ההצבעה לקראת של האלקטורים, נכון? זה האירוע. בהחלט, וכרגע היא נמצאת בהולד, כי בין היתר יש מפגינים שנכנסו אל תוך בניין הקפיטול, ממש רואים אותם צועדים שם ככה, אפילו עם הדגלים, והם מוציאים אותם משם. זה פשוט, מה שאנחנו רואים, תמונות מטורפות והיסטוריות. צריך כן לומר שהרבה מאוד אנשים, כלומר, אני לפחות מסתכלת בפיד שלי, אתה יודע, ברשתות החברתיות והכל, מהימין מן הסתם, מגנים את מה שקורה וקוראים לעצור את המפגינים האלה ששברו את הקווים של האבטחה, שהתפרצו, הגיעו למקומות שבהחלט אנשים... מן הציבור לא אמורים להיות בעלי קישה אליהם. זה נראה לך שיכולה להיות לזה השפעה או איזה יכולת הידרדרות של הסיטואציה בארצות הברית, או שזה בשליטה? שאלה טובה, שאלה טובה. אתה יודע, אני אגיד לך מה. אני כל הזמן חשבתי, ינון, כשאנחנו דיברנו במהלך לפני כמה חודשים עם ההפגנות של אנטיפה ו-BLM, שאתה יודע, המשטרה בניו יורק ובשיקגו ולא עשו מספיק, וגם בוושינגטון כשפרצו חנויות וכל זה, ועכשיו אני מסתכלת על המפגינים תומכי טראמפ שעושים את הדבר הזה בבניין הקפיטול, ואני אומרת, יכול להיות שההבטחה באמת קרועה, מה, אמריקה אמריקה, יכול להיות שהם באמת לא יודעים לעשות את העבודה. אוקיי. אני לא יודעת מה להגיד לך. טוב. זה וושינגטון הבירה, זה בניין הקפיטול, זו הפגנה שהייתה ידועה מראש, מטורף. סדר גודל כנראה שאולי הפתיע אותם. טל איינריך, תודה. תודה שדיברת איתנו. מישהו רוצה להגיד? כן, שהעם האמריקאי מביע את דאגתו ואת חרדתו מפני... מפני תוצאות הבחירות, מפני הרמייה שהוא חש שנעשתה לו, וגם מפני הבאות, כי הם מרגישים שביידן הוא אדם שלא יעמוד באתגרים של אמריקה. זה הכל. מה שאנחנו רואים פה זה את זירי הפורנות שטראמפ זרה, עכשיו אנחנו רואים באנרכיזם אני שומע דיווח על יריות, אגב, אני מקבל דיווח. ואני שמח מאוד, רגע, אני שמח מאוד. אני רואה אקדחים שלופים, אני לא יודע אם זה יריות, אבל אקדחים שלופים כן. זה בדיוק אקורד הסיום של הכהונה של הנשיא טראמפ, אנרכיזם וניסיון הפיכה בגבעת הכהונה. אם הייתה פורצת המעברה הצרפתית, היית יוצא... כל שבוע אני מדבר על זה. בשנת 2020 נרצחו 97 אזרחים ערבים של מדינת ישראל. אנחנו רק כמעט שבוע בשנת 2021 וכבר נרצחו 3 אזרחים ערבים. הממשלה חייבת לקחת את המושכות ואת הידיים ולקחת שליטה על הסיפור הזה. תוכנית ממשלתית לטיפול בפשיעה במגזר הערבי, ויפה שעה אחת קודם. אני היום, השבוע נתקלתי במשורר צעיר בשם אמיר חרש, שכתב שירים על הדייטינג, על הדייטים שהיו לו בזמן הקורונה. כל שיר הוא על בחורה אחרת, ואני אקרא לכם את אחד השירים, על מיכל. על יין לבן בגן מאיר, דיברנו בעיקר על כלבים והכנת קינוחים, פתאום עברה הפגנה, ולך יש זמבורה בתיק. מזל שכשצועקים בהפגנה לא צריך נושאי שיחה. כן, אני דווקא רוצה משהו חיובי משנת 2020 שהסתיימה עכשיו. אני מכיר, נחשפתי נתונים שחברת צ'רדי שמגייסת קמפיינים לתרומות לצדקה ולזה, ומתברר שדווקא שנת הקורונה, עם המשברים הכלכליים שלה, היה גידול של בערך 30% מ-400 ומשהו מיליון, 420 מיליון, ל-490 מיליון בתרומות שעברו. מתברר שעם ישראל, דווקא במצבים קשים, דווקא בתקופות קשות, נותן יותר ומתגייס יותר, וזה דבר חיובי לקחת איתנו. בבקשה, הילד, למצלמה. אז אנחנו דיברנו פה על המון דברים נורא נורא קשים ונורא כואבים, וקורונה ופוליטיקה, ויש לנו המון המון סיבות להיות עצבניים וכועסים, אבל בסוף אנחנו בסגר הזה, יש לנו כאן הזדמנות פז, הזדמנות פז לכל בעיניו להיות עם המשפחה שלו, עם הילדים שלו. לא כל יום אנחנו מסוגלים לראות את הילדים בשעת צהריים או בשעת ערב, וזאת ההזדמנות שלנו פשוט להחליט שהנה, אנחנו אחד משקיעים במשפחה שלנו, בילדים שלנו, הזדמנות פז. תם בטקס, רבותיי, תודה שהייתם איתנו. תודה לבני ציפר, תודה לאיילת שליסל, תודה לאבי גרינצייג ולג'וש בריינר.
אנחנו בעזרת השם נהיה פה מחר בשעה 9, ב-10 וחצי עדן הראל, ועכשיו גיל ססובר אחרינו, אז שיהיה לכם המשך ערב טוב ורגוע ומעניין. ביי, להתראות, צ'או, אוהב דקל.